מזל טוב ליום ההולדת. אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. אבא. כשאבא היה בן 40 קנינו לו את הכוס הזאת. ברוך הבא לליגה של הגדולים. תהיה בן 120 ותסתכל על גיל 40, תראה לך מה זה צעיר. אוהבים אותך. מזל טוב. פה זאת הספה, ורוצים לאחל לך יום הולדת שמח. למרות שאתה בחו"ל, אנחנו לא שוכחים אותך, ומחכים לבוא לבקר אותך. כי הייתי אומרת שתבוא לבקר אותנו, אבל עזוב, אנחנו מעדיפים את הוולמארט. ואותך. היי רוני! רצינו לאחל לך הרבה מזל טוב ביום הולדת 40. 40 זה לא בא ברגל, זה לא כל שנה. אתה זקן כמעט כמו אבא, נראה טיפה יותר טוב. אנחנו ממש מתגעגעים אליכם ואנחנו נשמח לקפוץ אליכם, וזהו, מלא מזל טוב. אוהבים אתכם. אורי, אתה יודע מי חוגג 40? נחש. אבא שלי? קרוב. אמא שלי? מתחמם. רוני! מזל טוב! רוני, מזל טוב. מזל טוב! 40 זה צעיר. בטח, תמוך אורי. זה חיוני, חיוני. עם ילד חדש בבית זה שומר אותך צעיר. תישאר צעיר לנצח. ושנות אקדמיות זה כמו קצות כלב, זה לחלק במשהו. מתגעגעים אליך, המון מזל טוב ומחכים לך פה. יאללה, תחזרו לארץ כבר. מזל טוב. אוקיי, למי מזל טוב? אמה. לא? לא, לרוני. רוני. שנה הבאה בדיסני הבנויה. מזל טוב. כמה זה? 4 לחבר ל-0. 4 ומוסיפים למספר 0. כמה זה? אני יודעת בסוף? 40. נכון. אני בן 40.